והיא מספרת לי שמוני אמריליו עכשיו מקים צוות הוואי של צנחנים חדש ומחפשים איזה טנור. אמרתי לי, איזה בחינה? בקיצור, לקחתי את הגיטרה, נסעתי מירושלים לרמת השרון, הגעתי לנווה מגן, הוצאתי את הגיטרה, מוני אמריליו, בחור צנוע, מוזיקאי גדול, שמע, אמר, וואלה, אתה מתאים. בקיצור, הצוות נוצר, עשינו חזרות במקלט מול הבית של מוני, ואז מוני שאל, מי רוצה להיות זמר מקצועי, זמרת? רוחמה הייתה היחידה. רוחמה הייתה היחידה שהרימה את היד, אבל בשיר בארץ הבתי שקד פורח יש קטע של עלייה קצת בטונים, שזה קצת קשה להגיע, ופה הוא נתן לי את הסולו, מדובר פה על שבע עלמות, כן? בשיר שקד. אז אני הוא שבע עלמות, נעים מאוד. מוטי, כשהוא שואל יעשה לו ככה. אני הייתי עם האח של הלהקה. תגיד, גם את החוצה הוא נתן? איפה אתה פה? מחכים לעוד אהב שמה